ספה פינתי זה דגם שאנשים יכולים לשבת בהרבה. זה הרעיון. ספה 3 מטר על 3 מטר, יש לכם את הספה הזאת באמצע שאפשר לשלוף אותה. כמובן נכנס לכל בית בקלי קלות. פה איזה בדים שאתם רוצים אתם יכולים לבחור. הסלון מגיע בבד בייסיק, אבל אתם יכולים ללכת ולעשות בדים מתנקים, בדים רגילים, בדים לא רגילים, מה שאתם רק רוצים. תראו כמה שהוא מוצב יפה. יש לו פה ניירוסטה שמקווה שתצליחו לראות. אתם רואים את הפס ניירוסטה הזה, שזה ממש נחמד. מבחינת ישיבה, אחת מהספות הכי נוחות שיש לנו. ממש אחת מהכי נוחות. אבל אנחנו יכולים גם להגשים לכם את החלום במידות אחרות, גודל אחר, ממש בהתאמה אישית.